Luli. איזה סתיו, איזה סתיו. יום של שמש, יום של גשם, מה קורה עכשיו? איזה סתיו, איזה סתיו. יום של שמש, יום של גשם, מה קורה עכשיו? שמש נעימה, חמה, חמה, חמה. הסתתרה מאחורי ענן, ומיד חזרה לכאן. אבל לפתע פתאום, עננים קרבים, עננים אפורים, ברקים ורעמים, וגשם מורידים, טיפות טיפות, ככה.